אוי, אוי. מה התכלית של זה הכאב, אם לא לנענע לי את הלב ששקע בתרדמה, וזה זמן רב שלא החסיר פעימה. למה באתני זה הקלון, רק לנפץ בי את הדמיון שאני מן כל יכול. נוח לסלוח, נוח למחול, מה רצתה זאת הנפילה, רק לעורר אותי שוב לתפילה אל השמיים האדומים שהתהפכו עליי לרחמים, רחמים, רחמים.